הכתובת על המצבה של עוזיהו המלך, שנקבר כמובן במקום אחר, מרוחק מירושלים, כי הוא היה חצורה, נכון? ואז איזשהו צדיק בתקופת בית ראשון החזיר, בסוף בית ראשון, החזיר את הקבר, שם מצבה ואמר שזה של עוזיהו, נא לא לפתוח. אז זה... לתנאים הנוצרים כמובן, זה גם מזכיר את בית דוד. כן, ועוזיהו מבית דוד. זה הקטנה, זה...